בואו נצא לסופר. שניים מכם הולכים להיות זוכים הפעם. איזה נוסטלגיה. התיק שהיה לי במרוץ למיליון. הלוק הזה לא היה כל כך נוח לי. לא אמרתי את זה לאף אחד. כל המעטפות של המרוץ. בואו נעשה מדידות. בוקר טוב חברים שלי, אימא לשמאלה. אני לאחרונה שותה המון המון מים כל היום. מוש מוש! קפה קר אני אשתה יותר מאוחר. אני משתדלת להכניס הרגלים טובים לחיים שלי. בכל מקרה, אני אעשה עכשיו רשימת קניות בפלאפון. מה צריך לקנות? אוקיי, גרל. טוב הוא שאני רואה שחסר לא מעט דברים. יאלוש, בוא נצא לסופר. היי חתולי. חמוד קטן, ביי! סיימתי! פעם סניתי שיבולת שועל, לאחרונה פתאום התאהבתי בזה. כל בוקר פותחת את היום שלי עם מנת שיבולת שועל, וגם הבנתי שיש לזה המון ערכים טובים. טוב, לא יצא לי הכי אסתטי, אבל מה שחשוב שזה גן עדן בפה. קפה קר ליום מאושר, לחיים. בדיוק היוטיוברית שאני אוהבת העלתה ולוג חדש. Makeup is done, hair is done. Welcome to the vlog. רואים, הגיעו אליי כמה חבילות מסוויט וויט. אז יש לי הפתעה בשבילכם. בהמשך אני אספר לכם על הפעילות. קודם אני אראה לכם מה יש כאן. אז כמו שאתם יודעים, אני וסוויט וויט עובדים ביחד כבר מלא שנים. אז תודה רבה לסוויט וויט על שיתוף הפעולה בבלוג הזה. אז יש עכשיו ספיישל מתנות לחגים בחנות האונליין של סוויט וויט. ואנחנו עכשיו בחג סוכות. כמובן שאתם יכולים בלי קשר להזמין מתנות למי שבא לכם, אם זה קשור לחג או אם לא קשור לחג. אז יש לי כאן את הסוויטבוקס מג'יק, שאגב גם לא בחגים אפשר להזמין אותה. כל המוצרים שבפנים הגיעו מחול. אז יאלוש, בואו אני אעשה לכם אנבוקסינג, אומייגאד. הם כתבו לי כאן מכתב. מיכלי הנסיכה שלא רצה, חג סוכות שמח, אמנם הודחת ראשונה מהמרוץ, אבל איתנו את במרתון כבר שנים, שתהיה לך שנה מיוחדת ושונה, עם הרבה חוויות ואתגרים חדשים, והכי חשוב, בלי שלושה דברים שלא תעשי שוב. אוהבים לנצח דובוני אגומי של סוויט וויט. תודה רבה. בואו אני אראה לכם את כל מה שיש בפנים. אגב, שתדעו שהמשלוחים שלהם ממש מהירים, והם גם מגיעים לכל הארץ. ויש כאן גם את המחברות שלהם, שאפשר להזמין גם מהחנות שלהם. אחת, זה מאחורה. שתיים, זה גלקסיה כזה. שלוש, וואי, איזה עיצובים מגניבים. ארבע, let the magic begin. חמש, איך בא לי שטוחים עכשיו? איך אתם קוראים לזה, שטוחים? או... יש לזה עוד שם. זה שש, שזה גם מהמם. ושבע ואחרון. אגב, בחרתי גם כמה דברים מכל מה שיש להם באתר חוץ מהסוויט בוקסים. אתם זוכרים את זה? וואי, איזה נוסטליה. פעם בערוץ הראשי צילמתי סרטון שלי משחקת בזה ביחד עם לירון ואמיר. יו, אני אשים לכם קישור של הסרטון הזה בתיבת מידע. זה משחק
קוריאה. זה עוגת קצפת לפנים. יש להם גם משחקים בחנות שלהם. ואני אראה לכם את המוצרים הבודדים. ראיתי את המוצרים האלה בחנות שלהם, ואמרתי, אוקיי, אני חייבת לצלם לכם שאני מנסה את זה. אני אעלה את זה לשורץ כנראה, אז תסתכלו שם. אז יש כאן עוגיות בטעם מגוזי לוז ושוקולד של פוקמון. יש כאן שפתונים פופ-טארטס בטעם סמורס. מק אנד צ'יז סיררצ'ה צ'ילי, שזה חריף. זה שוקולד דובאי. פטריות נודלס בטעם פטריות קמאין. ספרי לחדר, שזה בריח סטרוברי אנד קרים. וואי, זה ריח מתוק. עוגיות של דיסני. גומי דובי ענק. עכשיו לפעילות שלנו. כמו תמיד אני אוהבת בסוף ככה לפנק אתכם באיזה משהו. אז שניים מכם הולכים להיות זוכים הפעם. ואתם יכולים לבחור איזה סוויטבוקס שאתם רוצים מהאתר. אתם יכולים את המג'יק, אתם יכולים משהו אחר. ובנוסף לסוויטבוקס אתם תקבלו גם 5 מחברות של סוויטוויט. אני אשים לכם את החוקים לפעילות פה על המסך, גם בתיבת מידע למטה. וזהו, יאללה. בואו נמשיך בוולוג. אתם מזהים את זה? למי שראה או לא ראה, זה התיק שהיה לי במרוץ למיליון. קוראים לזה מוצ'ילה. אתם יודעים מה? חכו שנייה. אוקיי, עכשיו אפשר להתחיל. הייתי חייבת לבוא באדום, סורי. אני יודעת שזה נמאס גם עליי. ההפקה של המרוץ סוף סוף הביאו לנו את התיקים שלנו. אני לא חשבתי שהם יביאו לנו את זה בסוף. שתבינו שלא נגעתי בתיק הזה משהו כמו איזה שנה וחצי. אני לא זוכרת כבר מה יש בפנים. אני הולכת לעשות עכשיו אנבוקסינג ביחד איתכם. יואו, איזה נוסטלגיה. אני מתרגשת. אגב, שהלוק שעכשיו עליי היה אמור להיות לוק שהייתי צריכה ללבוש אותו באחת המדינות, במידה ולא הייתי מודחת. יאללה, אני רצה, סתם לא. אני משערת לעצמי שההפקה הביאה לנו את זה עכשיו, כדי שחס וחלילה לא יהיה ספוילרים עם התיקים. בכל מקרה, תודה רבה למירי ורחלי שהביאו לי את התיק. אני בדיוק הייתי במילואים, והן הלכו לקחת את התיקים שלהן. ועל הדרך הן הביאו לי את שלי מתל אביב, שזאת חתיכת נסיעה בשבילנו. וואי, זה מזכיר לי את הסרטונים האלה של יוטיוב של פעם. מה בתיק שלי? אני חייבת להגיד שזה סופר נוח. אני חושבת שהתיק שלי שקל כנראה הכי פחות מכל המתמודדים. כאילו רציתי להיסחב עם כמה שפחות דברים. היו כאלה שנסחבו עם מלא טיפוח ואיפור וכל מיני דברים לשיער ומלא מלא חזיות, תחתונים. אני כאילו הייתי ממש מינימליסטית ולא שמתי הרבה. וגם כי ידעתי שלא יהיה לי זמן לכל זה והעדפתי להיסחב עם כמה שפחות דברים כדי שיהיה לי יותר קל על הגב. אז יש את התא הזה. בעצם כאן אני לוחצת על ה... קליקים, איך שלא קוראים לזה, טאן טאדה, ואז יש את הדבר הזה, אני עושה. אני חייבת להגיד שלי אישית זה לא היה כזה נוח להכניס לבפנים דברים, כי זה לא כמו במזוודה שיש לכם כזה ריץ' ראץ' ואז אתם יכולים לפתוח את הכל. אתם צריכים ככה להכניס, כאילו זה איזה שק אשפה. אני פחות מתחברת למוצ'ילות, בקיצור. הם חיבסו לנו את הבגדים, שזה מה זה חמוד מצידם, כי אני זוכרת כשהודחנו ראשונים באיסלנד, בגדים שלבשנו, הם היו כל כך ספוגים במים, כי ירד עלינו מלא גשם, והיינו מלא בבוץ, אז הם היו ממש מלוכלכים. בטח זה גם לא במידה שלי יותר, כי אז הייתי במידה יותר גדולה, וירדתי כמה מידות מאז. וואו, בוא נתחיל מהלוק של איסלנד. אז זה מה שלבשתי, אלו המכנסיים, זה היה כזה סט אדום. כמובן ההפקה בחרה לנו, כאילו יש סטייליסט, והוא בוחר לכל המתמודדים מה הם צריכים ללבוש. אהבתי את זה שהיה לזה כיסים. הלוק הזה לא היה כל כך נוח לי. כאילו, אם הייתי צריכה לבחור על עצמי, הייתי בוחרת במשהו אחר יותר נוח לרוץ איתו. עדיין רואים את הלכלוך, אתם רואים? אז הלוק של המכנסיים זה בעצם סט, ככה נראה החולצה ג'קט של זה. לבשתי את זה סגור. גם הטופ לא ממש היה נוח לי. ומעל זה, אז לבשתי את המעיל האדום הזה, שהאמת הוא לא כזה מחמם, הוא די דק. זה סוג של מעיל רוח כזה. אני זוכרת שעשינו מדידות לכל הבגדים האלה, כי הם היו צריכים לבנות לנו לוקים. אני מה זה קיוויתי שייתנו לנו את הצבע האדום, כי באנו לאודישנים באדום. אני אראה לכם את הסט שלבשתי בטסטות, איפה שצריך לדבר מול המצלמה. זה הטייץ, החולצה המפורסמת.
באמת, יש לה לב. אני חייבת להגיד שאני לא אהבתי אותה, אבל היא כאילו חמודה. כאילו, לא באמת היה אכפת לי מה אני לובשת או איך אני נראית, כי אני סך הכל באתי לשחק משחק, באתי להתחרות, לא באתי עכשיו לדגמן. בואו, ביוטיוב אתם רואים אותי בכל מצב, כאילו ראיתם אותי ברגעים הרבה יותר גרועים ממה שהיה במרוץ. ומה רשום על זה? Love is love. אה, אוקיי. ומעל זה, אז לבשתי את הג'קט הזה. הוא היה די נוח, אבל בכלל לא הסטייל שלי. כאילו, אמרתי לסטייליסטים, תעשו מה שבא לכם. אני עוד מעט אמדוד את זה. ויש כאן עוד לוקים שלא זכיתי ללבוש אף פעם. יש נגיד את החולצה הזאת, שהייתי צריכה ללבוש את זה. ביחד עם משהו אדום, בגלל שאנחנו לא לבנים, אנחנו אדומים. אז זה כזה אדום ולבן, ביחד עם הטייץ האדום הזה. ויש פעמים שהביאו לנו את אותו פריט לבוש פעמיים. כי אתם יודעים, גם היינו צריכים לחבס שם, כאילו היינו צריכים לחבס לעצמנו את הבגדים. לא היה שם מכונת כביסה או משהו כזה, הייתם צריכים לחבס את זה ככה בקיור עם איזה סבון, כשהלכנו לבית מלון. אז הביאו כזה שיהיו שניים למקרה ואחד יאבד, או שאני לא אספיק לחבס. את הטייץ השחור הייתי צריכה ללבוש עם איזה משהו אדום, נגיד עם החולצה הזאת. הנה עוד טייץ אדום, כאילו זה חוזר על עצמו. השורט הזה הייתי אמורה ללבוש מעל הבגד ים, כשיש משימות של מים. שלא זכיתי לעשות למזלי, כי אתם יודעים, אני לא אוהבת מים. אני לא אוהבת לשחות. אני כן יודעת כבר לשחות, אבל פחדתי לטבוע, כי אני לא השחיינית הכי טובה בעולם. פעם, נגיד, לא ידעתי לשחות, ולא הייתי מוכנה להיות עם בגד ים בקיני, הייתי מוכנה להיות רק עם בגד ים שלם, ומעל זה שורט. אגב, אלו הבגדי ים, האדום הוא עדיפות ראשונה, והשחור הוא בקאפ למקרה והאדום יערס, או לא יודעת, למקרה ואני אאבד אותו. טוב, ככה שיהיה לנו כזה למקרה חירום. ויש את הכובע גרב שלבשתי אותו ממש כזה בפרק השלישי נראה לי של ההדחה בנקודת סיום, שזה נראה מה זה חמוד. אני חושבת שגם אלרום לבש אותו. כאילו בואו, היינו שם שנייה וחצי, בקושי ראו אותנו על המסך, אבל כאילו בשבילנו היינו שם בכל הסיפור הזה של המרוץ שבועיים. יום אחד אני אספר לכם למה. ואת היום צילום של איסלנד, אז היינו שם נראה לי 26 שעות או 24 שעות צילום, משהו כזה, אני לא זוכרת באמת. זה היה המון זמן. תארו לכם שהורידו מלא מלא קטעים שלנו, והורידו קטעים מה זה מצחיקים שלנו. אני לא אחראית על העריכה. אני לא בטוחה אם לבשתי את הכפפות האלה. אני חושבת שכן. יש כאן כפפות שחורות. יש כאן את הנעליים שנעלתי באיסלנד, האדומות, שליטרלי כולי הייתי אדומה, עכשיו אני חושבת על זה. זה הספיק להתלכלך טוב בבוץ. גם אותן הם יפה יפה חיבסו. ומה עוד יש בפנים? הם הביאו לנו מלא גומיות כאלה, כדי שנגלגל את הבגדים ונכניס אותם לתוך המוצ'ילה. ככה זה פחות יתפוס מקום, ונוכל כזה יותר לנצל מקום. פשוט כאילו, תיקחו נגיד את הבגד, תגלגלו אותו, וכדי שזה לא ייפרם לכם, אז תיקחו גומיה ופשוט תתפסו ככה. ככה עשינו על כל הבגדים ובום, הכנסנו אותם. יש כאן את הכיסוי של המעיל. גם בחלק שפה הייתי שמה דברים. מה יש פה? גם פה הייתי שמה דברים, אבל אין כבר. גם בצדדים יש כיסים. אני ממש עושה בדיקה מעמיקה לתיק הזה. פה גם יש את הקליפסים האלה. יש בתא קטן משהו. בעיקר מלא גומיות כאלה. כאן הייתי מכניסה את הנעליים בקיצור. או שהכנסתי לשם תחתונים וחזיות, אני לא זוכרת. יש גם תאים קטנים כאן. גם בצד השני, אבל אין כאן כלום. הייתי מכניסה לשם אוכל. ככה הייתי בשלוף מוציאה את זה. הייתי שמה שם חטיפי אנרגיה נראה לי, או בננה, אני לא זוכרת. או את הכסף. יש כאן עוד תא קטן. יש בעצם את הכיסוי של התיק עצמו. למרות שבאופן כללי לא השתמשתי בו. שתבינו שהמוצ'ילה הזאת, מה זה יקרה? הרבה מהאנשים רצו את זה, גם בגלל שזה מזכרת כמוני, אבל גם בגלל שזה ממש טוב לטיולים. אני נראה לי הולכת להשתמש בזה. או לא יודעת מה, אני אביא לניקיטה או לאחיות שלי. זהו, זה כל מה שבתיק שלי, אבל שתדעו שכשחזרנו לארץ, אז לפני שעלינו על המונית חזרה הביתה, סתם הביאו לנו כזה סקיות, תשימו כל מיני דברים שבא לכם. אז חצי ממה שהיה בתיק, פשוט הוצאתי. גם נגיד את הלוק שעכשיו עליי, אז הוצאתי אותו מהתיק ושמתי אותו בסקיות, אמרתי, זה אני רוצה שיהיה
שיהיה לי בבית. כאילו לא יכולתי לשים הכל, לא היה לי מספיק שקיות. וגם יש דברים שלא הסכימו לנו לקחת איתנו. נגיד את הבגדים של הטסטות ושל איסלנד. לא יודעת למה, כי אף פעם לא השתמשתי בהם מאז. בקיצור, שלא תחשבו שזה כל מה שהיה לי בתיק, ממש לא. אמרתי לכם 14 קילו, לפחות אולי 15. בואו אני אראה לכם את שאר הדברים. לכל זוג היו לפחות שני זוגות נעליים. אם אתם מזהים, אלו הנעלי ספורט שלי בחדר כושר. אז זה היה הזוג השני שלי שהייתי צריכה לנעול בעצם. זה היה למקרה ואחד הזוגות יארס. ואמרתי, טוב, נו, אני אקח את זה הביתה. כאילו, יש לי גם את הנעלי ספורט האלו. אלו היו לי מן הסתם לפני המרוץ. אבל אמרתי, וואלה, שני נעלי ספורט זה אחלה. עכשיו יש לי שלוש, כולל האדום החדש. בעיקרון, יש בגדי חורף שנמצאים במחסן, כי הייתי לובשת אותם בחורף אחרי שכבר חזרנו לארץ. אז זה עמוק במחסן, ואין מצב אני הופכת את המחסן כדי להראות לכם עוד מכנסיים לבנים ופוטר אדום. אז תדמיינו. בסקית הזאת יש כאן בעיקר מלא דברים אדומים. הסטייליסטים חשבו שזה יכול להיות ממש חמוד אם אני אשים באחד הימי צילום את הקשת האדומה הזאת. אני לא יודעת למה זרמתי עם זה. לא הסטייל שלי. בנדנה. שמתי את זה כצמיד בתמונות סטילס, שרואים כזה אותי ואת אלום כזה ככה ורצים. זה הסקרנצ'י ששמתי בשיער, כי בזמנו אהבתי סקרנצ'יז. ויש כאן עוד מלא סקרנצ'יז, ויש כאן גם סרט אדום, שהאמת שהוא יכול להיות חמודי. מלא סקרנצ'יז. והם יותר בצבע בורדו, שכמו שאתם יודעים, במרוץ כן היה זוג בורדו, רונית ושחר. וואי, שתבינו שלא נגעתי בסקית הזאת מלא זמן, פשוט זרקתי אותה בבית. כל הדברים האלה זה הסטייליסטים הביאו לי, ואמרו לי, תשלבי את זה בלוקים, כל מיני גומיות קטנות לשיער. אומייגאד, מה זה עושה אצלי? תקשיבו, הגומי הזה, בעצם מחברים אותו ככה, מתחת לבגדים, ויש כאן סקוטשים, סוגרים, וזה יושב עליך כל הזמן, אתם לא רואים את זה בצילום. פה, בתא הקטן הזה, אז שמים בעצם את המיקרופון מקלט. איך שמדליקים את המיקרופון, כאן הבית של המיקרופון היה, ואז עם הסקוטש סוגרים, ויש את החוט של המיקרופון, מכניסים את זה מתחת לבגד, כאן שמים, המיקרופון שלנו היה שרשרת, נכון? ראיתם שיש לכולם את אותה שרשרת? זה מיקרופון. זה היה מתחבר בצורה ממש לא נוחה, אבל די מגניבה. הביאו לנו מלא גרביים, מלא מהם פשוט לקחתי הביתה, זה חדש. היינו צריכים ללבוש רק את הגרביים שהם מביאים. יש כאן את הדבר הזה שהיינו מכניסים לבפנים את כל הכסף שלנו, כאן את השטרות ואת השקלים. האמת שזה לא היה כזה נוח לאחסון, העדפתי מן הסתם ארנק, ואני זוכרת שעשינו לזה ספונסר, בזה לא השתמשתי בסוף, כי כבר היה לי אחד כזה. שתדעו לכם שהמוצ'ילה היה כל הבית שלנו, כאילו, שמה שמנו הכל, אם הבנתם משהו, זהו, אין לכם יותר. לא היה לנו עוד מזוודה, ההפקה לא סחבה לנו את הדברים. הייתי צריכה להוציא רישיון נהיגה בינלאומי, בשביל התוכנית, כי יש לי רישיון נהיגה, מה שכן, לא תכננתי לנהוג. אתם יודעים שאני לא אוהבת לנהוג, כאילו אני מפחדת מזה. והיינו צריכים לקחת את זה איתנו לכל מדינה מן הסתם. ובדבר הזה, אז החסנו בעצם את הפנקס חיסונים שלנו, שבאחד מהשלבים בתוכנית, כשאתם נבחנים לזה, אז אתם צריכים לעשות איזה 7 חיסונים, משהו כזה. נראה לי עשיתי פה 4 ופה 3, במכה, כאילו ביום אחד. אז יש כאן את כל החיסונים שעשינו. יואו, יש כאן את השעון מעורר שהם הביאו לנו. עד עכשיו זה עובד. וואי, קטע. בכל מקרה, בגלל שלא היו לנו פלאפונים בכלל, אז הביאו לנו שעון מעורר כדי שנוכל להתעורר בבוקר. כאן מאחורה היינו פשוט לוחצים על מה שצריך. יפסיק, או אתם יודעים, כמו בשעון מעורר רגיל. זה התיק טיפוח שלי שהבאתי מהבית. יש כאן כרגיל עוד כאלה, מברשת שיניים, משחת שיניים קטנה שהייתי בטוחה שהיא תשרוד לי לכל התוכנית, שזה די מצחיק, כי בסוף היא באמת שרדה לי לכל התוכנית, לכלום זמן שהיינו שם. אני לא זוכרת אם הם עשו לזה ספונסר, זה הקרם הגנה שהביאו לנו, שהוא עדיין מלא. זה הדאודורנט שלי, אומייגאד, הוא ליטרלי חדש. זה כל הפדים ששמתי לה
לעצמי. יכול להיות שהוצאתי אותם פשוט. לא זוכרת. סכין גילוח. הגומיות האלה שהרבה יותר נוחות לי. יש גם את הסכין גילוח הזה. זה TMI מטורף, אבל אני מתנצלת. לפני שהתחיל המרוץ, התחילה לי שפשפת מטורפת. לא היה לי זמן לטפל בה לפני התוכנית. כבר היינו צריכים לצאת לצילומים. כשהתחיל המרוץ, פשוט הייתי עם השפשפת הזאת, וסבלתי כל כך בצילומים. אני לא פתחתי על זה מילה, לא אמרתי את זה לאף אחד. אני חושבת שהייתי צריכה לטפל בזה, בריאות לפני הכל, ואני פשוט כל כך הייתי לחוצה שיקבלו אותי, ושכאילו אני אצא לזה. וישר כשהגעתי לארץ, טיפלתי בזה. נכון היה קטע שאמרתי, מה קורה פה? אני בסיוט מתמשך. משהו כזה. אבל זה בגלל שתחשבו על זה שממש סבלתי עם השפשפת. בכל מקרה הבאתי את הפונגידרם הזה. אני לא יודעת אם שמתם לב בפרקים, הייתי בלי איפור בכלל, בלי מסקרה, בלי מייקאפ. שני הדברים היחידים שלקחתי איתי, ג'ל הגבות, לא בקטע של להיראות יפה, פשוט בקטע שמי שמכיר אותי יודע שאני אוהבת לגעת בגבות. כשאני לחוצה אני נוגעת בגבות, ושם הייתי מאוד לחוצה, אז בגלל ששמתי את הג'ל הגבות הזה לא נגעתי בהן. הדבר השני זה לחות לשפתיים, אז הבאתי את האודם הזה, הוא בצבע כזה בורדו אדמדם, שמתי אותו ממש בנגיעות, קצת שייתן לי צבע. כשהיינו באיסלנד, אז הפנים שלי הפכו ממש ללבנות בגלל המזג האוויר הקר. מעל זה הייתי פשוט שמה שפתון, כי השפתיים שלי היו כל כך יבשות מרוב הקור. זה השפתון שמרחתי, והוא ממש נותן לחות, וזהו. בדיעבד, אני קצת מתחרטת על זה, אני חושבת שנראיתי ממש חיוורת. לדעתי, כן יכולתי למרוח מסקרה, קצת סומק. בקטנה, לא באמת אכפת לי איך אני נראית על המסך, זה היה מאוד אותנטי. והיינו צריכים לשמור את כל המעטפות של המרוץ. הם אמרו לנו, כשאתם מסיימים משימה, אז תשמרו את זה בתיק, ככה למקרה ו... מן הסתם שרציתי לשמור את זה למזכרת גם. כאן יש לכם את הסימן דרך, ואתם פותחים את זה, ויש לכם כאן את המשימה עצמה. יצא לנו את חנות הסוודרים. כאן בעצם יש לכם עודף, ורשום כאן את ההוראות של המשימה עצמה, שאני רואה שזה די התבלגן לי, זה בכלל הוראות של לקחת את האוטו ולנסוע לריקוויק. תמיד לכל סימן דרך היה ליד דף הוראות הרבה יותר מורחב שאומר את הדברים בצורה יותר מובנת שלא נעשה טעויות. ואם לא הבנתם משהו אתם לא יכולים לשאול אף אחד, אתם צריכים לקרוא שוב את מה שרשום בדף. אני אראה לכם גם איך נראה הצומת, שכמו שאתם רואים זה נהרס לי בגלל הגשם. שם קיבלנו את הפרסה שלנו, מחזיר אותי לאחור, לרוץ או לשבת. בסוף היינו צריכים לעשות את שניהם. גם לקחתי המחזיק מפתחות הקטן הזה חוט דנטלי לשיניים, למקרה והתאפס לי איזה משהו. בוא נעשה מדידות! אז זה הלוק של איסלנד, האמת שזה יושב עליי די יפה. אני זוכרת שזה היה עליי כל כך צמוד בצילומים. איזה מוזר זה. עכשיו אני אעבור ללוק של הטסטות. וואו, אתם לא מבינים מה זה עושה לי ללבוש את זה שוב. אני מרגישה כאילו אני אותה מיכל עכשיו שהייתי על המסך, כי אני כבר לא אותה מיכל, כאילו השתניתי מאז. הלוק הזה דורש שאני אצלם איתו טאמבנייל. אומייגאד! זהו, כאן נגמרו שידורנו. בחזרה למציאות, חברים. ימי אין מי תמי. אז אני עכשיו אוכל לי ואראה את הפרקים החדשים שיצאו לאהבה עיוורת, שחיכיתי לזה. אז שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך. ביוש!